יעלה יעלה, בואי לגני, תן את רימון, הפעם יעלה יעלה... שלום שלום, אנחנו כאן בפרק נוסף בסדרת עשר דקות של עיון לט"ו בשבט, והפעם ט"ו בשבט זה על שום מה. מדוע שנת אילן לגבי מעשרות מתחילה בט"ו בשבט? ולא כמו ראש השנה לעניינים שונים, כולל לגבי מצוות התלויות בארץ, כמו שנת השמיטה, שלגביהם ראש השנה הוא באחד בתשרי. הגמרא בראש השנה בדף י"ד עמוד א' כותבת שהתאריך של ט"ו בשבט נקבע כיוון שכבר יצאו רוב גשמי שנה. בהבנה של הגמרא הזו יש מחלוקת יסודית בין רש"י לבין תוספות. והמחלוקת הזו נוגעת לא רק להבנת פשט הגמרא אלא היא גם משליכה על כמה דיונים הלכתיים שאנחנו נעסוק בהם בפרק הזה ובפרקים הבאים. רש"י מסביר שכיוון שרוב ימות הגשמים עברו כמו שאומרת הגמרא כבר יצאו רוב גשמי שנה כך בדרך כלל בט"ו בשבט? אז אומר רש"י, עלה השרף באילנות ונמצאו הפירות חונטין מעתה. מכאן ואילך ברוב העצים מתחיל תהליך היווצרות הפירות. לכן זה ראש השנה על האילן, כי עכשיו האילנות מתחילים להוציא פירות. לעומתו, תוספות מסביר שכל הפירות שחונטים קודם ט"ו בשבט מסתמה גדלו וצמחו בעיקר על גשמי שנה של לפני תשרי. כיוון שהפירות חנתו לפני ט"ו בשבט, אז הם חנתו עוד לפני שירדה כמות מספיקה של גשם בעונה הנוכחית הזאת, שהתחילה באחד בתשרי, אז כנראה הפירות שחנתו כבר עכשיו, הגידול שלהם נובע מהגשמים של השנה שעברה, זו שלפני אחד בתשרי. רב ארי ליב הכהן, מגדולי האחרונים בתחילת המאה ה-18, בעל הטורי אבן על הש"ס, מוכר גם מספר השו"ת שלו, שאגת אריה, הוא כבר עמד על כך שבין רש"י לבין תוספות עומדת כאן מחלוקת יסודית. לפי רש"י, ט"ו בשבט הוא באמת חג לאילנות, הוא ראש השנה לאילן, זה הזמן שבו מתחיל גידול הפירות ולכן זה התאריך שקובע את שנת האילן. אבל לפי תוספות, אומר הטורי אבן, שבט הוא גילוי מילתא בעלמא, הוא סימן, כאשר פרי גדל לפני ט"ו בשבט, זה סימן שהוא בעצם שייך לזמן של לפני תשרי, שהגידול שלו הוא מכוח העונה של השנה מכוח הגשמים של השנה שעברה. שנת האילן לפי תוספות בעצם יוצא שהיא מתחילה בתשרי ומסתיימת בתשרי. אבל כמו שברור לנו שאם אנחנו נלך אל השדה בג' תשרי, יום אחרי ראש השנה ונקטוף פרי, ברור שהפרי הזה לא ייחשב כפרי של השנה הנוכחית, זו שהתחילה אתמול בראש השנה, אלא כפרי של השנה הקודמת, כי כל הגידול שלו הוא מהשנה הקודמת. אז זה מה שמתחדש כאן לפ... לפי תוספות, שהפרי שחנת גם לפני ט"ו בשבט של השנה הנוכחית, אז עיקר גידולו הוא מהגשמים שלפני תשרי, הוא שייך לשנה שלפני תשרי. במילים אחרות, השיר של ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות, הוא שיר נכון מתאים דווקא לפי שיטת רש"י. שכן לפי תוספות, ט"ו בשבט הוא לא באמת חג או יום הולדת לאילן. הוא סימן בעלמא, לראש השנה האמיתי, שיהיו לעולם גם באילנות, אחד בתשרי. כדי לחדד את ההבדל הזה בין רש"י לבין תוספות, נציג השלכה הלכתית שנוגעת לסוגיה שבה סיימנו את הפרק הקודם בדיני אורלה. ראינו שאחת הנפקמינות של ט"ו בשבט נוגעת לדין של 30 יום בשנה חשוב שנה. מי שנתן נטייה עד ט"ו באב, 45 ימים קודם תשרי, כיוון שעברו 30 יום מאז שהסתיימה קליטת הנטייה בקרקע, שזו כמו שאמרנו תהליך של שבועיים, אז עלתה לו שנה בראש השנה. בכל זאת, כתוב בגמרא, שהפירות יהיו מותרים רק אם הם יחנתו לאחר ט"ו בשבט של השנה השלישית, בעצם הרביעית ההלכתית, שזה בדיוק שנתיים וחצי אחרי הנטייה. כפי שאמרנו, ההלכה הזו חכמים למדו אותה מפסוקים, והיסוד שלה הוא לא ברור. אם 30 יום בשנה חשוב שנה, אז למה צריך לחכות עד ט"ו בשבט של השנה השלישית, שלכאורה מבחינה הלכתית היא כבר השנה הרביעית? בעל הסוגיה הזו בגמרא מביא הר"ן על הריף במסכת ראש השנה מחלוקת ראשונים יסודית בין רבי זרחיה הלוי בספרו בעל המאור לבין הרמב״ם בהלכות מעשר שני בפרק ט. כמו שיטת הרמב״ם סובר גם רש"י בסוגיה בראש השנה בדף י. השיטה של בעל המאור היא שהחובה לחכות עד ט"ו בשבט קיימת גם כשהאדם נטע אחרי ט"ו באב. זאת אומרת, גם כשאין לו את הדין המיוחד של 30 יום בשנה חשוב שנה, אלא הוא צריך לחכות שלוש שנים מלאות, עברו על הנטייה שלוש שנים מלאות, עדיין צריך לחכות עד ט"ו בשבט. לשיטתו, מי שלמשל ייטה בג' בתשרי, יוכל לאכול מפירות הנטייה הזו רק אם הם יחנטו בט"ו בשבט שלאחר שלוש שנים וארבעה חודשים. זאת אומרת, לא רק מי שעלתה לו שנה תוך 30 יום צריך לחכות עד ט"ו בשבט, אלא גם מי שכבר עברו על הנטייה שלו שלוש שנים מלאות. זו שיטת בעל המאור והר"ן. לעומת זאת, שיטת רש"י והרמב"ם היא שההלכה של ט"ו בשבט קיימת דווקא כאשר לא עברו על הנטייה שלוש שנים מלאות. דהיינו, מי שנטע עד ט"ו באב והשנה הראשונה עלתה לו כשהגיע תשרי שסמוך לנטיעה, רק הוא צריך לחכות עד ט"ו בשבט של השנה הרביעית. ההלכתית. יוצא שבפועל לפי רש"י והרמב״ם, אף פעם לא יקרה מצב שאדם יצטרך לחכות בפועל יותר משלוש שנים מלאות. מי שנטע לדוגמה בג' תשרי, יוכל לאכול מפירות שחנתו בדיוק בג' תשרי שאחרי שלוש שנים, גם בלי להמתין לט"ו בשבט. שוב, לפי בעל המאור זה לא כך, אלא תמיד צריך לחכות לט"ו בשבט, גם אם זה ייקח יותר משלוש שנים. רש"י והרמב״ם אומרים לא, ט"ו בשבט זה רק אם השנה הראשונה הייתה מקוצרת. שתי השיטות הללו הובאו הלכה למעשה בשולחן ערוך ביורדי הסימן רצ"ד, השיטה העיקרית שהשולחן ערוך פוסק כמותה היא שיטת רש"י והרמב״ם, ושיטת בעל המאור מובאת כיש אומרים. הר"ן עצמו הוא סובר כמו שיטת בעל המאור, והוא מוסיף ומסביר גם את ההיגיון שעומד מאחורי השיטה הזו. הסיבה, אומר הר"ן, שצריך להמתין עד ט"ו בשבט, היא נובעת מהיסוד ההלכתי של ט מה היסוד ההלכתי? שכבר עברו רוב גשמי שנה. והר"ן מצטט את ההסבר של תוספות לגמרא הזו, הסבר שהוא מבסס אותו גם מסוגיית הירושלמי, שהטעם שבגללו צריך לחכות עד ט"ו בשבט, הוא בגלל שהפירות שחונטים לפני ט"ו בשבט, הם גדלו בעיקר מכוח המים שירדו בשנה שעברה. לכן הפירות הללו משתייכים אל השנה שלפני של תשרי. כלשון הרן, לפיכך הרן כאילו חנתו קודם תשרי, דחנתה זו משרף שלפני תשרי הוא. לכן הרן אומר, צריך לחכות עד ט"ו בשבט, כמו שיטת בעל המאור. גם אם כבר עברו שלוש שנים מלאות מזמן הנטייה. שוב, בואו ניקח את הדוגמה של מי שנוטע בג' בתשרי. אז אומר הרן, מה שיחנות בג' בתשרי בעוד שלוש שנים, הוא קיבל את כל הצמיחה שלו מהגשמים של שנה שעברה. ולכן הדין שלו... הוא כאילו הוא חנת לפני תשרי בשנה הקודמת, ולכן הפרי הזה נחשב שמשעת יצירתו לא עברו עליו שלוש שנים. רק פרי שחנת אחרי ט"ו בשבט, אז אנחנו מחשיבים אותו כפרי שחנת בשנה הרביעית, שהתחילה שוב גם לגבי האילן, היא התחילה בתשרי. אבל רק אז, אם הוא חנת אחרי ט"ו בשבט, הפרי יהיה מותר באכילה. אז מה בעצם יצא לנו בשלב הזה? קודם כל יצא לנו השלכה הלכתית. לפרשנות של התוספות בגמרא. כיוון שהעניין של עברו רוב גשמי שנה הוא סימן שהפרי בעצם משתייך לשנה שלפני של תשרי, אז אנחנו מבינים את הגמרא, אנחנו מבינים למה בכלל ט"ו בשבט רלוונטי גם לגבי מניין שנות אור למרות שמניין שנות אור לה נקבע לפי תשרי. הרי הדין הזה של 30 יום בשנה חשוב שנה, אנחנו מקיימים אותו הלכה למעשה לפי תשרי. אז לכאורה היינו מצפים ששלוש שנים של הנטייה אמורות להסתיים בתשרי שלאחר השנה ההלכתית השלישית? לא. ט"ו בשבט נכנס כאן לסיפור. ט"ו בשבט משפיע כדי לקבוע האם הפרי הזה שייך לשנה שלפני תשרי או לשנה הנוכחית. אז מה נשאר לנו להבין? מה שנשאר להבין... זה מה ההיגיון בשיטת רש"י והרמב"ם? הרי לשיטה שלהם ההשפעה של ט"ו בשבט על מניין שנות עורלה, ההשפעה הזו קיימת רק במקרה שאנחנו משתמשים בה כולה של 30 יום בשנה חשוב שנה, רק אז צריך להמתין עד ט"ו בשבט. מה שמחייב שיעברו לפחות שנתיים וחצי כדי לאכול את הפירות. מה ההיגיון בקביעה הזו? אם עברו על הפרי שלוש שנים הלכתיות, למה צריך להמתין עד ט"ו בשבט? כמובן, מתבקש לומר שרש"י, שחלק על תוספות בהבנת פשט הגמרא לגבי ט"ו בשבט, הוא הולך לשיטתו. כיוון שרש"י לא קיבל את הרעיון שט"ו בשבט הוא רק סימן לכך שהפרי גדל מכוח השנה שלפני תשרי, אלא רש"י ראה בתאריך של ט"ו בשבט תאריך שיש לו משמעות עצמית. הוא באמת ראש השנה לאילנות, לכן אין סיבה לשיטתו למנות לאילן יותר משלוש שנים לגבי עולה. גם הפרי שחנת לפני ט"ו בשבט שייך לשנה שהתחילה אחר תשרי. אין לו את העניין הזה, שמה שחנת לפני ט"ו בשבט זה סימן שהוא שייך לשנה שלפני תשרי. אבל השאלה הגדולה היא, מה ההיגיון בדין שכן מפורש בגמרא, שאם עברו על העת שלוש שנים הלכתיות, אבל לא שלוש שנים מלאות, צריך להמתין עד ט"ו בשבט. כאמור, השאלה הזו קשה בעיקר במיוחד בגלל שבגמרא כתוב שהדין הזה נלמד מדרשה של הפסוקים. בפשטות זה לא איזה עניין דרבנני, הקלנו בהתחלה, החמרנו בסוף. יש כאן דין שהוא עקרוני, שהוא קשור לעקרונות, לאופן שבו מעיקר הדין מדאורייתא מונים לפי האופן שבו חז"ל דרשו את פסוקי המקרא, מונים את שנות עורלה. על השאלה הזו, הבנת שיטת רש"י והרמב״ם, נענה בעזרת השם בפרק הבא, דרך עיון קצר. בעניינה של מצוות אורלה. מתוך מה שנציע שם לראות בעניינה של מצוות אורלה, נציע גם הבנה שעולם היא שם, שיכולה להסביר את ההיגיון שעומד מאחורי שיטת רש"י והרמב"ם.